אי שם, בימים האיקונים שמדינת ישראל עמדה לעבוד למשפט בהאג על פשעי מלחמה. מדינת ישראל פשעי מלחמה, מה הקשר? אנחנו זורקים מכתבים על הבתים אבל באמת רציתי לחנך בעצם את כל השמאלנים האנטישמים שם בהאג ובאירופה ובעצם ללמד את הקהל הישראלי את קו ההגנה שלנו בהאג. ואני כתבתי שיר וככה שואב את התחומה בכל...